חטיבת ביניים סלם המשגב ממחוז צפון מציגה פרויקט פשוט מרתק בשם קריר מהטבע. בואו נצלול פנימה. הפיתוח החדשני הזה שייך לצוות התלמידים המוכשרים מחמד סואד, עלי סואד, ג'יהאד סואד ורימה סואד. אז מה הבעיה? כולנו מכירים את זה משטחים עירוניים קהים כמו אספלט וגגות, פשוט שואבים פנימה קרינת שמש אדירה. זה יוצר את מה שנקרא אי חום עירוני. הערים שלנו הופכות למעין תנורי ענק שקולעים את החום. התוצאה? החום הקיצוני גורם לנו להפעיל מזגנים בלי הפסקה. זה מקפיץ את צריכת החשמל ומוביל לזיהום אוויר חמור. לכן, יש לנו צורך קריטי למצוא ציפוי טבעי וזול כזה שיחזיר את קרני השמש החוצה במקום לספוג אותם. וכאן נכנסת לסיפור הביומימטיקה. התלמידים החליטו לחפש השראה בטבע וחקרו מקרוב את מנגנוני ההישרדות של עץ האקליפטוס. ידעתם שעלי האקליפטוס נשארים קרירים לגמרי? זה קורה בזכות שכבת שעבה דקה ושמנים יתרים מיוחלים שמחזירים קרינה. ההשערה שלהם הייתה פשוט מבריקה. מה אם נפסיק את החומרים הטבעיים האלה ונייצר מהם צבע מגן למבנים? השלב הראשון ביצירת האב טיפוס היה לאסוף עלי אקליפטוס טריים, לשטוף אותם היטב ולייבש אותם במשך 24 שעות. מיד לאחר מכן הם קצצו את העלים ואשרו אותם באלכוהול אתילי 70% למשך 48 שעות רצופות. בשלב הבא הנוזל שנוצר עבר סינון קפדני מאוד, כדי להפריד לחלוטין את הפסולת מהתמצית הפעילה. את התמצית המרוכזת הזו הם ערבבו עם דבק על בסיס מים ביחס של 1:2. עכשיו הגענו לשלב הניסוי. הם בנו 3 דגמים קטנים וזהים לחלוטין, ממש כמו בתים קטנים עם גגות זכוכית. המודלים חולקו כך, קבוצת ביקורת ללא שום ציפוי, דגם עם דבק בלבד, ודגם שצופה בצבע האקליפטוס החדש. כל 3 הדגמים נחשפו לחום זהה לחלוטין, באותה זווית למשך 120 דקות בדיוק. לאורך כל הזמן הזה, הטמפרטורות הפנימיות נמדדו בקפדנות כל 30 דקות, ממש מתחילת הניסוי. התוצאות היו מרתקות. אחרי שעתיים, דגם הביקורת רתח ב-41.5 מעלות, ודגם הדבק הגיע ל-40.2 מעלות. אבל שימו לב לזה, הדגם שצופה בצבע האקליפטוס נשאר קריר משמעותית, על 33.8 מעלות בלבד. מדובר בהישג פשוט מטורף, ירידה של כמעט 8 מעלות צלזיוס בתוך המבנה, נטו בזכות ציפוי האקליפטוס. ההשוואה הזו מוכיחה חד משמעית, התרכובות של האקליפטוס ולא הדבק עצמו עשו פה את כל הקסם. החבר'ה לא עוצרים כאן. בעתיד הם מתכננים להשתמש בממסים מהירים יותר ולהוסיף סיליקה לעמידות בפני מזג אוויר. בסופו של דבר, הפתרון הטבעי והמקומי הזה מציג פוטנציאל אדיר לחיסכון באנרגיה והגנה על הסביבה. הפרויקט הזה מלמד אותנו שיעור חשוב. קצת חשיבה יצירתית ומדעית יכולה להפוך עלה פשוט לטכנולוגיה מתקדמת. וזה משאיר אותנו עם שאלה מרתקת. אילו עוד פתרונות אקלים גאוניים הטבע מסתיר שרק מחכים שנגלה אותם?